היי, כיף שבאתם. אנחנו עם פרק שני במדריך המצולם לשיקום לאחר ניתוח שד והוצאות בלוטות לימפה. בפרק הקודם הצגנו תרגילים שאפשר ומומלץ לבצע כבר יום לאחר הניתוח, והיום נתקדם לתרגילים שאפשר לבצע יומיים עד 6 ימים לאחר הניתוח או עד להסרת הנקזים. ושלום להלנה. אני הלנה, פיזיותרפיסטית אונקולוגית עם הסמכה בטיפול לימפתי. מטרת התרגילים בכלל היא לזרז את תהליך ההחלמה, להפחיד את הסיכון לתופעות לוואי כמו לימפדמה, אבל בעיקר כדי לחזור לטווח תנועה מלא של הגוף שלנו. אז מה זה לימפדמה? כי למשל, אצלי הייתה נפיחות סביב הנקז, אז זה נחשב ללימפדמה. איך יודעים מתי האזור תקין, לא תקין? לימפדמה, או בצקת לימפתית, היא נפיחות כרונית שיכולה להתפתח לאחר הסרת בלוטות לימפה ואו קרינה לאזור הבלוטות. חשוב לדעת שצפויה נפיחות מקומית באזור מיד לאחר הניתוח, והיא חלק טבעי מתהליך ההחלמה. איך מבחינים בין נפיחות לאחר הניתוח לבין בצקת לימפתית כרונית? נפיחות מקומית צריכה לחלוף כחודשיים מהניתוח, וצריך לקחת בחשבון שכל אחת מחלימה בקצב שונה. אם מתפתחת בצקת חדשה לאחר החלמה מלאה מהניתוח, סיכוי רב שמדובר בבצקת לימפתית, ובמקרה הזה יש צורך בהפניה לפיזיותרפיה לימפתית. ובעיקר להבין שאנחנו בכיוון שיקומי נכון. בשלב הזה אני הייתי מודאגת, כי הטווחי תנועה שלי הלכו והצטמצמו, אבל מסתבר שזה בכלל תהליך טבעי, ושבמקום להילחם בזה, הבנתי שזה תהליך הריפוי בעצמו, ועבדתי עם 100% שלי באותו היום. בדיוק, כשנתחיל? רגע, אז אני רוצה לקרוא לחברה שלי מיכלס, יעל, חמודה שלי. שלום. מה נשמע? בסדר. 3 שבועות אחרי הניתוח. קריטה ושחזור מניעתי, גם נשאית של הגן ב-RCA. Yes, sister. הגן הזה הוא באמת בא עם אריכות ימים, שמחת חיים ויכולת ריפוי מופלאה. שזה גיליתי דרכך האמת, לפני זה לא ידעתי, אבל החלטתי לעשות את זה באמת כדי להימנע כמה שאפשר מהעננה הזאת של אולי, אולי, אולי נחלה. אנחנו תופסים אותך ממש בתהליך השיקום, אנחנו כל כך שמחים שבאת 3 שבועות אחרי ניתוח, 6 שבועות אחרי ניתוח, בוא נעשה חגיגה. המטרה של שני התרגילים הבאים היא הרפיית הכתפיים ושחרור שרירי הצוואר והשכמות. אנחנו מתחילות בישיבה על כיסא, כשכפות הרגליים מונחות על הרצפה, הגב זקוף והידיים משוחררות לצידי הגוף. אנחנו מרימות את הכתפיים לכיוון האוזניים כמו תנועת לא רוצה של ילד, מחזיקות לכמה שניות ומשחררות. כדי שלא נשכח לנשום, בהרמת הכתפיים קחו שאיפה, ובהורדה נשיפה. עכשיו, תמשכו את הכתפיים לאחור. אפשר לדמיין שמישהו מושך אותן, ושימו לב שאתם לא מרימות את הכתפיים לכיוון הראש. זה כואב לך? נעים לי. לי זה עדיין מותח. עכשיו נבצע סיבובי כתפיים. הכתפיים עולות למעלה, לאחר מכן לאחור, ומטה בתנועות מעגליות. אני חושבת שהסוד בשיקום זה הסבלנות לעשות את התרגילים, כאילו, באהבה, בלי לרוץ עליהם, כאילו לא לפספס אף נקודה. התרגיל הבא, נשלב את כפות הידיים, ניישר את המרפקים, ונרים את הזרועות עד לגובה של הכתפיים ולא מעבר. מה הדבר הכי טוב שקרה לך מההחלטה הזאת, מבחינתך, שעשית כריתה מניעתית ושחזור? אני חושבת שהיכולת לחלוק את זה בקלות יותר, ויותר להשלים עם מה שיש לי, עם הגן, עם הגוף, אפילו שיש בו קשיים לפעמים, שלפני זה היה סוד אישי שלי, ופתאום זה לא נורא שזה יהיה גם עם אחרים. כן, שזה חלק מהסיפור חיים שלך. כן. תרגילים אחרונים שיפעילו את הכתף ויעבדו על תנועתיות של הגב ושל הצוואר, הניחו את כפות הידיים על עצמות הבריח בסיכול, הרימו את המרפקים, ועכשיו סובבו את הראש פעם לצד שמאל, ופעם לצד ימין,
לאט ובעדינות ובטווח תנועה שלא מעורר כאב. ועכשיו, הניחו את כפות הידיים על הירכיים ועטו את הראש הצידה, אוזן לכיוון הכתף, פעם לשמאל ופעם לימין. להחזיק כמה שניות בכל צד ולחזור למרכז. זהו זה, סיימנו להיום. אני לגמרי מרגישה את המתיחה עכשיו. את מרגישה יותר משוחררת. כן. כן, זה מוריד גם כאבים, ואני רוצה להגיד שתזכרו שאתם עדיין עם נקזים, ושאתם רק שבוע או 10 ימים אחרי הניתוח, ודברים הולכים להשתנות. יכול להיות שיש לכם יותר כאבים בלילה, וברגע שאנחנו נוציא את הנקזים, אתם תרגישו שזכיתם פשוט בעצמאות שלכם, נכון? לגמרי, זה חגיגה. ותעבדו לאט ובהקשבה ובהמון נדיבות כלפי עצמכם. נכון מאוד. מזכירה שכל תרגיל אנחנו מבצעות בין 5 ל-10 חזרות, פעם אחת ביום, עד 3 פעמים. לפי יכולת, תהיו קשובות. אני רוצה להגיד תודה ליעל, תודה להלנה. תודה לכם. תודה. בסרטון הבא אנחנו נדגים תרגילים שאפשר לבצע החל משבוע ימים אחרי הניתוח, או רק לאחר הסרת הנקז, במידה ויש כזה. ועד אז, להתראות. מכוח הבוב.